כבוד הרב, שלום. שלום לך. אסור להתגרות בגויים. האם התגובה של המתנחלים לא בא מה, נפלא אתה? כן. עכשיו, אתה יודע, נפרס, עודי לי. מייק. כן? כבוד הרב, שלום. שלום לך. אסור להתגרות בגויים. האומות סירבו הכיבוש של השטחים. האם המתנחלים לא באים לפגוע בהם? חלילה. העניין שאסור לפגוע בגויים, להתגרות בגויים, זה רק בחוץ לארץ. כשיד הישראל על התחתונה בחוץ לארץ, בחוץ לארץ כתוב, ושברתי את גאון עוזכם, העוז של עם ישראל הוא שבור בחוץ לארץ. אבל בארץ ישראל, השם עוז לעמו ייתן. יש הגבורה של עם ישראל בארץ ישראל. אין לו מה להתגרות בגויים, אנחנו בארצנו. ולוקחים את ארצנו, זה לא נקרא עניין של התגרות בגויים. להפך, הגויים אסור להם להתגרות בנו, כי ידינו על העליונה. ויש מצוות יישוב בארץ ישראל. המתנחלים, מה שהם קוראים למתנחלים, זה התנחלות של אבותינו. גם אבותינו גם כן להתנחל בארץ ישראל. הם מקיימים מצווה של שחרור ארץ ישראל ושל יישוב בארץ ישראל. זו מצווה, לא מצווה שאסור להתגרות, מצווה להתנחל בארץ ישראל ולגור בארץ ישראל. האם יש היגיון להתנחל בתל רומדה בחברון? כל מקום של ארץ ישראל הוא קדוש לנו. בין ירושלים, בין חברון, בין אלעד, בין הגליל, בין חיפה, תל אביב, כל המקומות הם קדושים לעם ישראל. אם זה מצווה לרבוש את הארץ, האם התקנה של פיקוח נפש, המצווה של פיקוח נפש, לא דוחה את המצווה אחרת? יש להבדיל ולהבחין בין הפרט לבין הכלל. גם לצאת למלחמה, בכל מלחמה בעולם יש נפגעים. אפילו שיש ניסי ניסים, אבל נפגעים יש. פצועים, הרוגים, אז איפה פיקוח נפש? גם אסור לצאת למלחמה. ובכן, אם זה דבר שכלל ישראל, או כלל ארץ ישראל, כלל של פיקוח נפש הוא לא תופס. זה תופס רק ורק לפרט ולא לכלל. לכלל יש מצווה להילחם ולכבוש את ארץ ישראל, וזה מה שאמר דוד המלך עליו השלום. ברוך השם המלמד ידי לקרב, אצבעותי למלחמה. והוא מעלה את השם. את השם דבר שהוא מלמד את ידיו ואת אצבעותיו לקרב ולמלחמה. לא שייך להגיד פיקוח נפש כאן. יש חילוקי דעות. האם מדינת ישראל היא ראשית צמיחת גאולתנו? האם זה גאולתנו? האם זה לא גאולתנו? אנחנו נסתכל מה שקרה לפני כן ומה שקרה עכשיו. לפני כן דם ישראל נשפך כמים. שליש מעמנו הושמד, הובל לטבח, ולא מי שיגן עליהם. עצם קיומה של מדינת ישראל היא כבר גאולה שאי אפשר לפגוע ביהודים ולטבוח בהם ולשחוט אותם ללא תגמול, ללא תגובה. גם היום אנחנו נפגעים, אבל לפחות אנחנו יכולים כן להגיב, ויודעים איך להגיב. אבל בשואה... הקמת מדינת ישראל, לפחות בנקודה הזאת, שבא להגן על כל יהודי באשר הוא שם, למרות שעכשיו גם כן פוגעים בנו והורגים בנו, אבל לפחות אנחנו יכולים להגיב ויודעים איך להגיב, ברוך השם. אבל בחוץ לארץ מה יכולנו לעשות? ידינו הייתה לתחתונה, היינו מובלים כטבח, כצון הטבח היינו מובלים. גם בארץ לא יהיה כדבר הזה, בעזרת השם. בתוך החברה הישראלית, המתנחלים מגלים איזה משבר. מה אתה מציע כדי למנוע את הקרע או את הפילוג? ההיגיון והאחדות של עם ישראל צריכה להתגבר על כל חילוקי דעות. ברוך השם יש לנו משאבים אדירים של אחדות ושל אהבת ישראל, ואלה יופעלו בשעת הצורך. תראה, חילוקי דעות ישנם תמיד והם לגיטימיים. אני לא חייב לחשוב כמוך ואתה לא חייב לחשוב כמוני. אבל אם אנחנו נתבונן ולאט לאט אנחנו נתקדם ונראה את המשימות המוטלות על עם ישראל, בעזרת השם נוכל להתגבר על כל המכשולים ועל כל המחלוקות, ואחדות ואחווה ישראלו בינינו. דה.